אוקיי חברים, ערב טוב לכולם, שמי איציק שמש ואני מנהל תחום מוסדיים בחברת אינטראקטיב ישראל. בוובינר הבא אציג לפניכם סוג של חשבון הנקרא חשבון Friends and Family Advisor לניהול עד 5 תיקים. כפי שאתם יודעים ומכירים, בהתאם לחוק לייעוץ וניהול השקעות, ניתן לנהל בישראל עד 5 תיקים, עד 5 לקוחות, ללא רישיון לניהול השקעות. ניהול החשבון כמובן יכול להיות רלוונטי לחברים, משפחה, לקוחות קרובים. חשבון ה-Friends and Family Advisor הוא בעצם חשבון ייחודי שמותאם במיוחד לפעילות של עד ל-5 תיקים, ניהול עד 5 תיקים. הוא בעצם מאפשר לנהל בצורה יעילה, מקצועית ונוחה מספר חשבונות באמצעות יוזר מנהל, יוזר מאסטר אחד. ולקבל כלים נוספים ומתקדמים לניהול השקעות, שעליהם כמובן נעבור בהמשך. אז ישנם באמת מספר יתרונות גם למנהל, האדוויזור וגם ללקוחות עצמם, בואו נעבור עליהם ככה בקצרה. מבחינת המנהל, אז קודם כל, כל הניהול של החשבונות מתבצע ביוזר מנהל אחד, אין צורך לפתוח מספר יוזרים ו... נסחור לכל חשבון בנפרד, דבר שכמובן מסרבל את נוחיות הניהול. הכל מתבצע בעצם בסטרקצ'ר אחד בלבד, דבר שהוא באמת נוח ויעיל לניהול. יתרון נוסף זה נושא של שליחת ההוראות, ניתן לשלוח הוראות ספציפית ללקוח בודד, או דרך פיצול שהמערכת מאפשרת. ישנם מספר אפשרויות פיצול שבאמת... נעבור עליהם גם כן בהמשך. אפשרות נוספת, יתרון נוסף, זה נושא של גביית עמלות. המערכת האדוויזור מאפשרת לגבות עמלות מהלקוח, כמובן בהסכמתו וחתימתו. יתרון נוסף זה נושא של ייפוי הכוח. ייפוי הכוח נעשה בילדין בפתיחת החשבון. המנהל בעצם מקבל מהלקוח ייפוי כוח למסחר, לניהול בניירות ערך. כמובן שהייפוי כוח הוא למסחר בלבד, כלומר מבחינת הפקדות ומשיכות רק הלקוח יכול לעשות את זה. כמובן שהחשבון של הלקוח נפתח על שמו, בניירות ערך על שמו, אבל הייפוי כוח מתבצע כבר בפתיחת החשבון. יתרון נוסף זה נושא של ניהול החשבון שיכול להתבצע גם דרך מערכת המסחר וגם דרך אפליקציה. מי שסוחר ואוהב לסחור דרך אפליקציית המסחר באייפון או באנדרואיד, אז יש את האפשרות הזאת גם דרך חשבון האדוויזור. מבחינת הלקוח עצמו, אז כמובן כפי שאמרנו, החשבון נפתח על שם הלקוח, עם הפקדות ומשיכות כפי שאמרנו, רק הלקוח יכול לבצע מחשבון הבנק שלו. כמובן שיש פה יתרון מבחינת עלויות המסחר שהלקוח נהנה בהשוואה לעלויות הניהול או המסחר דרך הבנקים. נניח שאתם מכירים את העלויות המוזלות דרך אינטראקטיב ברוקרס. כמובן חיסכון שיכול להגיע ללקוח בין מאות לאלפי דולרים בשנה. כמובן שהנושא של השקיפות זה גם כן יתרון נוסף. הלקוח מקבל גישה עם יוזר וסיסמה לאקאונט מנג'מנט, שהוא יכול לראות בכל רגע נתון מה מצב התיק, להוציא דוחות, והכל באמת שקוף בפני הלקוח. זה מבחינת היתרונות גם לאדוויזור וגם ללקוח עצמו. בואו נפתח את מערכת האדוויזור. נעבור על הדברים החשובים שהיא מציעה. כמובן שתוכלו לשאול אותי שאלות לקראת סיום ההדרכה. אז זה בעצם דמו של חשבון האדוויזור. יש לנו כאן חשבון מנהל שמתחיל באות DF. זה בעצם מנהל, זה בעצם חשבון האדוויזור שנפתח על שמו, וחמישה חשבונות מנוהלים. DU עם סיומת של 161 עד 165, זה בעצם חשבונות הלקוחות, וגם יש לנו אפשרות לראות את הסכימה של כל החשבונות ברגע שאני הולך לעול. הסך הכל בעצם יש לנו בתיק כאן 10 יחידות של חוזה על ה-IS, 2,000 יחידות של
מניית אינטראקטיב ברוקרס, 500 של סיטי ו-1000 של בנק אוף אמריקה, שמחולקות בעצם בצורה שווה בין החשבונות. כמובן שכל חשבון רשום על שם לקוח אחר, אי אפשר לעשות מעבר של כספים או פוזיציות בין החשבונות. אני בתור מנהל יכול לראות ספציפית פר לקוח, או ללכת, כפי שאמרנו, לעול, ולראות מה יש לי בעצם בתור מנהל בכל התיק. כפי שאתם רואים, חשבון האדוויזור עצמו הוא ריק, הוא בעצם, כפי שאמרנו, נפתח על שם המנהל, אין פה פוזיציות או כספים, זה בעצם הרשאה שהמנהל מקבל כדי לנהל בעצם את הלקוחות עצמם. אז זה מבחינת הפורטפוליו, גם מבחינת האקאונט יש לנו אפשרות כאן לראות ספציפית פר חשבון, אוקיי? אנחנו יכולים לראות פה כמובן את שווי הפוזיציות והכספים של כל חשבון, אנחנו יכולים לראות פה את יתרת הביטחונות המנוצלת ויתרת הביטחונות הפנויה. גם כאן יש לנו אפשרות לדפדף פר חשבון או ללכת לאפשרות העול, ואז אנחנו יכולים לראות פה את בעצם כל התיק, גם כאן יש את האפשרות הזאת. מבחינת העברת הוראה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה, כפי שאמרנו, ספציפית ללקוח מסוים. חברים, אנחנו חזרנו, היה לנו פה תקלה טכנית, אני מצטער. אז היינו ב... אני מקווה שאתם רואים ושומעים אותי. אם יש איזושהי בעיה, אז תרשמו לי בבקשה בצ'אט. אז היינו באפשרות להעברת הוראה, אז נעשה את זה שוב. אני יכול בעצם להעביר ספציפית הוראה ללקוח, כמו שאתם רואים, ב-allocation, או לשלוח את ההוראה באפשרויות פיצול שהמערכת מציעה, ברגע שאני בוחר ב-all. אז בואו נתחיל בהוראה ספציפית ללקוח, נניח אני רוצה לקנות מניית פייסבוק ספציפית ללקוח ללקוח 161, אז אני בוחר כאן את הלקוח, אני רוצה לקנות לו 10 יחידות במרקט של מניית פייסבוק, אני רואה מצד ימין בשורה העליונה שזה באמת ספציפית ללקוח הזה, אני עושה פה טרנסמיט, וכמו שאתם רואים, ההוראה נקנתה ספציפית ל-161. אז זו האפשרות הראשונה, להעביר בעצם ב-allocation ספציפית ללקוח מסוים, בואו נמכור לו רק את היחידות, שזה יהיה שווה לכולם. אוקיי, אפשרות נוספת זה בעצם לפצל את הפקודה על פי מספר אפשרויות פיצול שהמערכת מאפשרת. אני הולך כאן לעול, ויש פה כברירת מחדל 4 אפשרויות, בואו נעבור עליהן אחת-אחת. האפשרות הראשונה על פי equal quantity, זה בעצם כמות שווה לכל החשבונות. אנחנו נעביר 50 יחידות של פייסבוק במרקט, ו... כמו שאתם רואים, המערכת תפצל לי אותם בצורה שווה וזהה בין כל החשבונות. כלומר, כולם יקבלו כמות זהה, אני שולח כאן את ההוראה, ובעצם כולם קיבלו בעצם 10 יחידות, סך הכל יש לי כאן 50 יחידות, אז זאת האפשרות הראשונה. אפשרות שנייה, על פי שווי תיק, אוקיי, net liquidation, כל לקוח יקבל לפי השווי שלו. גם כאן הוא יפצל לנו את הקנייה בצורה שווה וזהה, מכיוון ששווי התיקים פה הוא זהה, לכולם יש פה כמיליון דולר, אז ברגע שאני אשלח את ההוראה, גם כאן הוא יפצל לי בצורה זהה, אבל אם כמובן הלקוחות היו עם שווי תיק שונה, אז כל אחד היה מקבל לפי השווי שלו. זה לרוב הפיצולים שהמנהלים עד 5 תיקים עובדים.
אפשרות נוספת, available equity, זה בעצם על פי און זמין, יתרת ביטחונות פנויה. כל לקוח יקבל על פי יתרת הביטחונות הפנויה שלו. ואפשרות נוספת על פי present change. Present change זה בעצם להגדיל או להקטין אחוז חשיפה לפוזיציה קיימת. בוא ניתן דוגמה, לצורך העניין, אני מחזיק בתיק 500 יחידות של מניית סיטי בנק. אם אני רוצה להקטין את הפוזיציה לצורך העניין ב-50%, אני יכול לבחור כאן present change ו להקטין את הפוזיציה כאן, נרושם מינוס 50, והמערכת בעיקרון תקטין לי את הפוזיציה ב-50%, בואו נראה, סך הכל זה 250, אז היא בעצם מחשבת לי אוטומטית כמה, בעצם כמות, כמה יחידות אני אצטרך כדי להקטין ב-50%, אותו דבר להגדיל אחוז חשיפה, אם אני רוצה לצורך העניין להגדיל בבנק אוף אמריקה, ב-10%, אז בעצם המערכת מחשבת לי אוטומטית כמה יחידות אני אצטרך, שזה בעצם 100 יחידות, וגם פה היא תפצל בצורה שווה בין החשבונות. אז זה בעצם האפשרויות פיצול שהמערכת מציעה, האפשרויות הבסיסיות, יש פה אפשרויות פיצול נוספות, עוד שנייה נעבור אליהם, אבל כפי שאמרנו, כמות שווה בין החשבונות, שווי תיק על פי ביטחונות פנויים, והגדלה או הקטנה של אחוז חשיפה בתיק. בואו נעבור בכמה דקות על עוד אפשרויות נוספות שהמערכת מציעה כאן. יש פה את הנושא של Rebalance Portfolio, שזה גם פיצ'ר נוסף שהאדוויזור מספק, מערכת האדוויזור מספקת. אז בעצם הריבלנס מאפשר לי לנהל את כל הפורטפוליו בחלון אחד, גם עם אפשרות להגדיל או להקטין פוזיציה קיימת. יש לי כאן את האקשואל, שזה בעצם אחוז מהתיק שכרגע אני מחזיק לכל נייר, ויש לי את הטארגט, שזה בעצם אחוז חשיפה מיועד, שאני רוצה לתעד לכל מניה. אז בואו נעשה איזושהי דוגמה, נניח אני רוצה להעלות את אחוז החשיפה בסיטי בנק מ-0.33 לצורך העניין 2%, אוקיי, מהתיק, אז אני מסמן פה בטארגט 2%, ועושה כאן Create New Orders, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, בעצם כבר המערכת מתאימה לי את הכמות הרצויה, אני עושה פה קנייה במרקט לפוזיציה הזאת. יפה, וזה בוצע. אוקיי, אתם רואים, עברנו באקטואל ל-2% חשיפה, אז בעצם יש לי אפשרות ממש נוחה להקטין או להגדיל אחוז חשיפה מחלון אחד. אותו דבר כמובן גם אם אני רוצה במחירות לצאת מפוזיציה, אז אני פשוט מסמן כאן, נניח בבנק אוף אמריקה, מ-0.57 לצורך העניין 0, ואז בעצם המערכת תחשב לי כמה יחידות אני צריך למכור, שזה 1,000 יחידות, זה בעצם היחידות שיש לי, ואז אני יכול להיפטר בצורה הזאת גם מפוזיציות קיימות. יפה. זה מבחינת הריבלנס, אפשרויות נוספות שמערכת האדוויזור גם כן מספקת, נעבור עליהם בקצרה, זה נושא של גרופס. גרופס זה בעצם קטלוג הלקוח על פי קבוצות מסוימות, אוקיי? אני יכול בעצם, אם יש לי מספר לקוחות וחלקם, אני סוחר להם במניות, חלקם בחוזים, חלקם באופציות, אז אני יכול ממש לקטלג את הלקוחות על פי קבוצות מסוימות. נניח, ניתן דוגמה,
אני רוצה לקטלג את קבוצת המניות רק ללקוחות 161 ו-162. מתוד זה בעצם איך הפיצול יתבצע, שזה נעשה לפי net liquidation. אוקיי, אז קראנו לקבוצה הזאת stocks, אוקיי? לכם מניית סיטי בנק, אני רוצה לקנות לצורך העניין 100 יחידות, ולבחור בקבוצת stocks, אוקיי? וברגע שאני אלחץ על submit, אני אראה שרק שני הלקוחות שבחרתי יקבלו בעצם את הפוזיציה. אז זה בעצם הגרופס, אפשרות לקטלג קבוצות מסוימות. כמובן שהם יכולים להוסיף מספר קבוצות שתרצו, אין פה מגבלה גם על הגרופס, גם על האפשרויות הנוספות. אפשרות נוספת זה הפרופייל. הפרופייל בעצם מאפשר לי אפשרויות פיצול נוספות מעבר לאפשרויות של הברירת מחדל שהראינו מקודם. בואו נראה את האפשרויות כאן, אז יש לי אפשרות לפצל על פי אחוזים שאני קובע, אוקיי? לא על פי כמות שווה ולא על פי שווי תיק, אלא כמות אחוזים שאני קובע. ריישיו זה בעצם סוג של מכפלות, ושרס זה על פי כמות מניות ספציפית. בואו ניתן דוגמה לצורך העניין בפריסנט. ברגע שאני בוחר כאן את הפריסנט, אז אני בעצם קובע כמה אחוז יקבל כל לקוח. אוקיי, אז אני רוצה ש-61 יקבל 10%, 62-20, 63-20, 64-20, ו-65 את היתרה, שזה 30 יחידות, לא טועה, נכון? יפה, ואז שאני מעביר את ה-100 יחידות האלה, ואני בוחר בפרופיל 1, אוקיי, ה-100 יחידות האלה התפצלו על פי האפשרויות, ממש הסדר שאני בחרתי. אז אני אומר שוב, אני קובע כאן את האחוזים הספציפיים, וזה באמת אפשרות נוספת ונוחה למי שרוצה, שהמערכת מציעה. אז זה בעצם היה הפרופילים, היינו בגרופס, היינו בפרופילים, שוב, יש פה אפשרות על פי מכפלות ועל פי שרס, אני אוכל להדגים לכם את זה, אם תרצו, באופן אישי, אחד על אחד, בצפייה מרחוק. אפשרות נוספת זה הפריסט. פריסט בעצם מאפשר לי להגדיר סוג של ברירת מחדל, שעל פיו אני עובד, שבעצם order entry יישאר לי על פי ברירת מחדל מסוימת. בואו נבחר כאן לצורך העניין, שאני רוצה תמיד לעבור בפיצול של net liquidation, ותמיד שזה יהיה בעצם על פיצול, בעצם על all, אוקיי? אוקיי, אז כל פעם שאני מעביר הוראה, אני רואה שה-order entry נשאר לי תמיד על all ועל net liquidation. כלומר, אני לא צריך כל הזמן לשנות את זה, בעצם לבחור ב-all, וכאן לבחור בפיצול של net liquidation, אלא זה תמיד מסודר לי בצורה נוחה, ואז בעצם מייעל לי את האפשרות המסחר. אז זה מבחינת הפריסט. אפשרות נוספת באקאונט זה בעצם להגדיר שמות, כינויים לכל חשבון. אם אני בעצם רוצה מלבד למספרי חשבון, או במקום המספרי חשבון, שיהיה לי את השם של הלקוח, או שיהיה לי כינוי לכל לקוח, אז אני אוכל להגדיר כאן. זה גם כן אפשרות נוספת. זה בגדול הדברים החשובים מבחינת המערכת מסחר שהמערכת אדוויזור מספקת. אני אשמח אם יש לכם שאלות ספציפיות לענות.
אני כאן פתוח עם הצ'אט, אז אם אתם רוצים לשאול, אני אשמח ככה לענות. 2-3 דקות. בינתיים אני אפתח את ה-account management ואראה לכם דברים נוספים בעצם ש-account management, מערכת הניהול, ה-back office בעצם מציעה. שאלה, האם השימוש במערכת כרוך בתשלום? אז מבחינת האדוויזור אין כמובן איזשהו תשלום שהוא אמור לשלם, איזשהו תשלום קבוע או מחויבות או משהו כזה, מלבד נושא של זמן אמת, real time, אם בעצם האדוויזור צריך או רוצה זמן אמת, אז בעצם הוא אמור לשלם על זמן האמת, אז זה בעצם התשלום היחידי ש... אנחנו אינטראקטיב גובים על, על הפעילות הזאת, אם אין צורך בזמן אמת, אז אין כמובן תשלום. יש פה שאלה לגבי הוטקיז, אם יש אפשרות, אז כמובן המערכת פה מאפשרת גם הוטקיז בדיוק כמו המערכת הרגילה, פשוט האפשרות הנוספת בשונה מהמערכת הרגילה תהיה הנושא של הפיצול, ה-allocation, אתם מגדירים בעצם איזשהו כפתור שאתם עובדים, הוטקיז, שאתם שולחים את ההוראה, היא תתפצל בעצם, כמובן שאם תרצו, היא תתפצל על פי אפשרות פיצול שתבחרו, ואין בעיה לבצע את זה בהוטקיז גם כן. יש פה שאלה איך מתקדמים ופותחים חשבון, אז בעצם כל הנושא של פתיחת חשבון הוא כמובן אלקטרוני ונעשה בצורה נוחה ויעילה ומהירה. בעצם קודם כל פותחים את החשבון למנהל, אני אישית אחראי על התחום הזה, אז אני אעשה איתכם כמובן בצפייה מרחוק. מטעמים איזשהו מועד, פותחים את החשבון למנהל, ואחרי שהחשבון למנהל, האדוויזור פתוח, יהיה אפשר לפתוח את החשבונות של הלקוחות מתחת לחשבון המנהל. אני אשמח ככה שמי שרוצה, יהיה איתי בקשר, אני אלווה אתכם באופן אישי, גם מבחינת הדרכה נוספת, אישית, בצפייה מרחוק או פרונטלית, אני אשמח ככה לעשות איתכם. הטלפון כאן של המשרד, 03-632-2343, תבקשו אותי, אני איציק, ואני אלווה אתכם באופן אישי. אם יש פה שאלה לגבי הקלטה, אז אנחנו נדאג שיהיה סרטון לתפעול המערכת, כמו שעברנו על כל הדברים על הוובינר, ומי שרוצה גם כן, אנחנו נעשה את ההסבר הזה גם כן בצפייה מרחוק. אבל אנחנו נדאג להקלטה כמובן. יש פה שאלה, יש אפשרות לצרף חשבונות קיימים. אז בגדול, אם אנחנו נצטרך לפתוח את החשבון מחדש ללקוח, אם יש חשבון עם לקוח עצמאי והוא קיים, אז אנחנו צריכים לפתוח אותו בחדש מתחת לחשבון מנהל, מכיוון שזה סוג של חשבון אחר, זה חשבון מנועל בשונה מחשבון עצמאי. אני גם כן אלווה ואעשה אתכם באופן אישי, אנחנו נפתח את החשבון בצורה זהה, ונוכל לאחר מכן לעשות העברה פנימית בין החשבונות, תהליך מאוד פשוט של יומיים שלושה, ונעזור לכם. אוקיי, יש פה שאלה, לאחר קביעת אחוז חשיפה למכשיר מסוים, האם המערכת יודעת להתקן אוטומטית או שזה מבוצע באופן ידני? שוב, כמו שהראיתי, מבחינת אחוז חשיפה, לוקיישן, אז בעצם אתם קובעים,
איזה סוג של פיצול אתם תרצו, וזה בעצם נשמר לכם, יש אפשרות שהוא ישמר לכם אוטומטית, שכל פעם שתעבירו הוראה, בעצם ההוראה תתפצל על פי אפשרות הפיצול שקבעתם. זה, כמו שהראיתי לכם בדיפולט הלוקיישן, אתם יכולים לקבוע פיצול מסוים והוא נשמר תמיד. יש פה שאלה איך כל העסק עובד מבחינת נושא של רישיון הניהול תיקים, אז כפי שאמרתי, נושא של החוק הישראלי, אז החוק בעצם מתיר לנהל, כמו שאמרנו, עד 5 תיקים ללא רישיון לניהול השקעות. כלומר, כל אחד בעצם יכול לנהל עד 5 תיקים ללא רישיון. כמובן שיש פה חריגים לבני משפחה מדרגה ראשונה וגם לעצמכם. גם אתם בתור מנהלים וגם בני משפחה מדרגה ראשונה לא נספרים בין 5 תיקים. אז אתם יכולים בעצם לנהל גם יותר מ5 תיקים, כמובן שכפי שאמרתי אתם ובני משפחה קרובים לא נספרים בין 5 תיקים. יש חריג נוסף שנקרא לקוח קשיר, יכולים לקרוא על זה קצת באינטרנט, שזה בעצם לקוח עם ידע והבנה בשוק ההון, והון עצמי של, לדעתי, מעל 12 מיליון שקלים, יש איזשהו קריטריון, שאז אם הלקוח בעצם עומד בקריטריון הזה, הוא גם כן לא נספר בין 5 תיקים, אבל אם הלקוח הוא לא קשיר ולא מדרגה ראשונה, זה עד 5 תיקים. איך ניתן לגבות עמלות מהלקוחות דרך המערכת? בואו אני אראה לכם ממש בקצרה. כמובן ששוב, כל גביית עמלות מחויבת בחתימה של הלקוח. השאלה אחד ניתן למצוא את החוקים לגבי ניהול עד 5 תיקים, אז יש את החוק באינטרנט, ברגע שאתם רושמים ניהול עד 5 תיקים, אז יש פרטים לגבי זה בגוגל, ויש את החוק עצמו גם כן כ-PDF בגוגל, שנייה אחת, סליחה. חבר'ה, דקה ככה אחרונה לשאלת שמי שרוצה עוד לשאול שאלות נוספות. שאלה קצת ארוכה. יש פה שאלה לגבי אחוז חשיפה, אם בהתחלה יש פה אחוז של, אני קובע 40% אחוז חשיפה, ואז אני משנה את זה ל-30, האם המערכת יודעת לשמר את אחוז החשיפה של 30, אז שוב, אני אראה לכם את זה ממש ממש בקצרה. שוב, אני יכול מבחינת אחוז חשיפה לבחור את הברירת מחדל שהמערכת מאפשרת, או ללכת כאן בעצם ל... פרופייל, אוקיי, ולהגדיר אחוז חשיפה שאני רוצה. אוקיי, אם אני רוצה אחוז חשיפה ספציפית ללקוח, אז אני יכול להגדיר כאן בפריסנט על פי אחוז מסוים, ואז ברגע שאני שומר את את האפשרות הזאת, יש לי כאן אפשרות או לבחור ב-all, שזה בעצם האפשרויות של ברירת המחדל,
או על פי הפרופילים כאן שאני עשיתי. אז אם זה תמיד על ברירת המחדל של הפרופילים שאני עשיתי, נניח פרופיל אחד, זה הפרופיל שעשיתי מקודם, אז תמיד המערכת שומרת לפי אחוז חשיפה שאני עשיתי בפרופיל, שאני בחרתי בפרופיל. אם אני בוחר כאן באפשרויות הפיצול שהמערכת מציעה, אז ככה הפקודה תתפצל. אז יש אפשרות גם זה וגם זה. האם חשבון מנוהל ניתן לנהל רק על ידי מנהל, שבעל החשבון גם רשאי להיכנס ולבצע עסקאות? אני מניח שהשאלה היא ללקוח המנוהל, אז בעיקרון הלקוח מקבל גישה לאקאונט מנג'מנט, אוקיי? הוא יכול לצפות בתיק, לראות מה נעשה לו בחשבון, להוציא דוחות, אבל מבחינת הרשאות המסחר הם של המנהל, של המנהל בעצם בלבד, אוקיי? טוב, מבחינת האקאונט מנג'מנט, אז אני מניח שאתם מכירים, יש פה אפשרות לאדוויזור בעצם נפתחת סקשן נוסף של מנג' קליינט. כאן יש לי אפשרות מבחינת נראות של כל הלקוחות. בדשבורד אני יכול לראות את כל החשבונות. כאן זה איזשהו אדוויזור שפתחתי עם לקוח אחד, אז זה בעצם הלקוח המנוהל. מבחינת פיז, מי ששאל, אז זה נמצא כאן, פיז קונפיגר, בסדר? יש פה את האפשרויות שהמערכת מציעה מבחינת גביית עמלות. שוב, אני אעשה איתכם מבחינת מי שרוצה הדרכה יותר מקיפה נושא של העמלות, אבל יש פה אפשרות של דמי ניהול ועמלה קבועה מהלקוח ואפשרויות נוספות. כפי שאמרתי, כל עמלה מחויבת באישור של הלקוח, אבל זה בעיקרון האפשרויות שהמערכת מציעה מבחינת גבייה. וכמובן שגם מבחינת הרפורטס, בתור מנהל אני יכול לראות את כל החשבונות מתחתיי. שוב, כמו שאמרתי, זה חשבון אדוויזור עם חשבון מנוהל אחד מתחת, אז אני יכול פה להגדיר, בעצם לראות את הדוחות של כל החשבונות, גם שלי כמובן, והכל באמת בצורה שקופה ביותר. זה בעיקרון הדברים החשובים, חבר'ה. שוב, אני אשמח למי שרוצה לעשות איתכם איזשהו סשן נוסף של צפייה מרחוק בצורה אינדיבידואלית. אני נמצא כאן בין השעות 10 בבוקר עד 7 בערב בכל יום, ואני מקווה שככה נהניתם והחכמתם. אני איציק, ושיהיה ערב טוב לכולם.